שוב זה קורה ולא בפעם הראשונה, תושבי הפריפריה נדחקים לאחור. התחושה פה בנגב המערבי, כשלא סופרים אותנו, שאנחנו סוג ב', שאפשר לתת על הגב שלנו כל דבר אפשרי, ושקודם כל דואגים למרכז. החל מה-18 לספטמבר, הצמצמו כמות הרכבות בכ-50% בנגב המערבי. בעקבות עבודות חשמול המסילות, יבוטלו 25 רכבות ביום, יבוטלו הרכבות בלילות בימי שישי ובמצאי שבתות, ולמשרד התחבורה עדיין אין פתרון חלופי להציע לתושבים. זה שיש פרויקט גדול של חשמול, זה לא אומר שזה אמור, כהוא זה, לפגוע בתושבים, להגיע למרכז, להגיע לעבודות. שיביאו לפה שלטרים, שיביאו לפה חלופות אחרות שמתאימות וראויות לתושבים. המטרה היא מבורכת, אין ספק שזה בשביל לחבר אותנו למרכז וליישר קו, אבל הביקורת שלי זה שבעצם ההיערכות. מה שקורה זה שהם קודם כל באים, מנחיתים עלינו את המעלומה, בדרך כלל ימים ספורים לפני שזה קורה, ואז הם נותנים לנו להתפרפר ולחטוב איך אנחנו מתמודדים עם זה. העובדה שעדיין אין פתרון מעשי לתושבים מקוממת במיוחד, ויש לה השלכות גם בהיבט הכלכלי. לא יהיו פה רכבות. הנוסעים יצטרכו לשלם המון כסף למוניות, שזה ספיישלים לכל מיני מקומות בארץ, וזה יכפיד עליהם. הנסיעה ברכבת היא זולה מאוד. מלבד הנזק הכלכלי, תוכנית כזו שאינה סדורה, תשבש את חייהם של כלל תושבי הנגב המערבי. זה פשוט פוגע לנו בכל היבט אפשרי, זה פוגע לנו בפרנסה, זה פוגע לנו בהורים שמתפרברים איך להחזיר את הילדים שלהם בגן, וכל פעם צריכים לחשוב על סידור חדש בגלל השינוי בשעות. זה פוגע בחיי תרבות שלנו, אנחנו כבר תקופה ארוכה לא יכולים לצאת לבלות במרכז כי אין לנו איך לחזור בשעות מאוחרות. אז במשרד התחבורה וברכבת ישראל ימשיכו לקבל החלטות מעל לראש של תושבי הנגב, וכנראה הכל מותר כשמדובר בפריפריה שכבר מזמן הפכה לחצר האחורית של מדינת ישראל.